אני זוכרת את עצמי בתור ילדה שואלת את עצמי איך יכול להיות שהעולם שתק נוכח שואת היהודים שאנחנו מציינים אותה מחר. באופן הדברים מסתנכרנים. הנה הערב אנחנו כאן מציינים את האסון הנורא של מתרגלי הפלונגונג ומחר את האסון הנורא של היהודים, ולא הצלחתי להבין איך העולם שתק, ואני לא רוצה להיות בצד השותק. לפני כ-20 שנה קראתי מאמר, אני חושבת שזה היה לפני כ-20 שנה, קראתי בעיתון מאמר שסיפר על קצירת האיברים בסין. אני זוכרת שקראתי על רופא שסיפר שפציינט שלו אמר שעוד חודש הוא מוזמן ניתוח לב וישתילו לו לב בסין. אז הוא אמר לו, אתה יודע שדבר כזה לא יכול להיות, איך יכול להיות שהם מזמינים אותך חודש מראש, והרי לב זה רק כאשר האדם נפטר, אי אפשר לתכנן מראש שהאדם ימות וללב שלו יתאים לך חודש מראש. ואז הוא הבין הרופא הבין את המשמעות של הדברים. הפציינט חזר עם לב מסין, כלומר ברור שהלב הזה נלקח ממישהו שרצחו אותו, והעדויות המשיכו להגיע והמשיכו להגיע, ואני הייתי מזועזעת. אני חושבת שכל אדם צריך להיות מזועזע מדבר כזה ולהגיד לעולם לא עוד. אי אפשר להסכים שדבר כזה ימשיך לקרות, ואנחנו לא יכולים לשתוק לנוכח הזוועה הזאת.